פעם זה כאב, זה היה קשה. אני זוכרת שהייתי מתקשרת לחברה שלי, הוא לא רוצה אותי, בגלל שאני שמנה, והיא הייתה מנסה לנחם אותי. היום, כשאני מסתכלת על זה בדיעבד, זה הפסד שלך, לא שלי. כל טוב. אני טלי, היום אני שוקלת 98, בעברי השיא שלי היה 120 קילו. אהבתי איך שאני נראית בתור נערה, הייתי די מקובלת. אפילו אני חושבת שאנשים די כינו בי, כאילו, איך יש לך ביטחון ואת ככה שמנה. זה אף פעם לא היווה אישו, עד שבגיל בגרות התחילה עם הסקרנות המינית, והייתי צריכה להתחיל לצאת לדייטים. הכרתי גברים שפשוט לא היו רוצים לצאת איתי מהבית. הייתי מישהו איזה שנתיים בערך, ששאלתי אותו למה אנחנו יוצאים לקולנוע, לסר, או דברים כאלה. הוא אמר לי במילים האלה, אני לא יכול שיראו אותך איתי בציבור. היה מקרה אחד, זכרתי מישהו והוא בא לאסוף אותי. ואז פתחתי את הדלת, הוא מסתכל עליי מלמטה למעלה, לא, זה לא הולך. סגרתי, קצת עם האוטו, בא לי דבר. בכיתי. בכיתי, זה היה כואב. יש כאלה שזה הפטיש שלהם, שזה ממש הדליק אותם, זה שאני שמנה. כמו בסצנה הזאת מחזרות שהם שהוא בא ו... אני אוהב אותך. יופי. אני אוהב אותך באמת, את יודעת איך אני יודע את זה? איך? כי את לא כוסית. אני אוהב אותך כי את לא כוסית. או שהם תופסים כזה את הרגל ו... אוח! כזה. אז היו לי כמה כאלה. אבל הם סוגרים את הדלת וביי, כי זה משהו חד פעמי כזה. כשהכרתי את הגרוש שלי, שקלתי בערך 113 קילו. הוא היה שולח לי מכתבים. מביא לי לבית זר פרחים, מכתב. אני אוהב אותך, את חשובה לי, אבל אם את תרזי, אז את תהיה יותר יפה, והבריאות שלך תהיה יותר טובה. התחתנתי איתו, ותמיד זה ידד שם. ואז התחלתי איזשהו תהליך לניתוח קיצור קיבה. לא בשביל הגרוש שלי, אלא בשביל עצמי. כי כבר הגעתי למצב של... אני לא יכולה להסתכל על עצמי במראה. הכרתי צלם שחפש נשים להצטלם עם קעקועים בעירום. עשינו כמה סשנים של תמונות עירום, זה עירום אומנותי לחלוטין. זה מה שגרם לי לאהוב את עצמי מחדש. במצבים אינטימיים פעם לא הייתי מדליקת האור בשום אופן, או שאני הייתי כזה מקופצת ומחזיקת הקול שלו וזה. שלא יזוז, היום ממש לא, אלא מעניין אותי, אני באור ובכיף, זה הגוף שלי, ואיתו אני כנראה אצטרך לחיות כל חיי, אז אני שמנה וטוב לי, אני פשוט חושבת שאני יפה.